דיון חריג התקיים אתמול במועצת הביטחון של האו"ם. לראשונה מזה שנים התכנסה אתמול המועצה לבקשתה של ידידתנו הטובה ביותר, ארצות הברית, לדון בתקיפות ארגוני הטרור מעזה כנגד ישראל. לראשונה מזה שנים רבות מועצת הביטחון של האו"ם מתכנסת לפי בקשת ארצות הברית לדון בתוקפנות של החמאס. ניקי היילי, שגרירת ארצות הברית באו"ם, שוב ניצבה לצד ישראל וגינתה בחריפות את ירי הרקטות של חמאס והג'יהאד האיסלאמי. It is outrageous for the Security Council to fail to condemn Hamas rocket attacks against Israeli civilians. I urge the members of the Security Council to exercise at least as much scrutiny of the actions of the Hamas terrorist group as it does to Israel's legitimate right of self-defense. Such attacks are completely unacceptable. The firing of rockets and mortars against civilians cannot be justified under any circumstances. למרות הדיון החריג, הקולות במועצת הביטחון לא השתנו. הגוף שידוע בעוינות שלו כנגד ישראל, סירב לגנות ירי רקטות לעבר גני ילדים, ומתעלם מכך שבמשך שבועות ארוכים יוצאות מרצועת עזה צעדות טרור וניסיונות חוזרים ונשנים של פגיעה בגדר. It is inexcusable for the international community to continue standing idly by, expressing only regret, yet failing to act, even as the rights, safety, well-being and dignity of our people continue to be so grossly and systematically violated, amounting to war crimes and crimes against humanity. היוזמה הישראלית-אמריקנית נגד ארגון הטרור חמאס לא צלחה הפעם. מחר צפויה להתכנס שוב המועצה לדון ביוזמה של קווייט להכנסת כוח בינלאומי שיפקח על רצועת עזה. This is a shameful resolution, a cynical attempt of Kuwait to present a shameful resolution to protect the Palestinians. ארצות הברית כבר הודיעה שתתייצב שוב לימין ישראל ותטיל וטו על הצעה זו. למרות שינוי המגמה, נכון לרגע זה, תיאטרון האבסורד נמשך.